פסיכה הרגישה את הלילה. הלילה מילא את נפשה. החושך בחדר היה מוחלט. הירח אינו חודר פנימה. היא שוכבת בעיניים פקוחות ונושמת מהפה כדי שנשימתה לא תשמע. לשונה יבשה, היא מזיזה אותה מעט בחלל הפה, רוק נוצר. היא לא בוכה. היא בוכה מבפנים. עיניה פקוחות, ליבן, איתם. היא מניעה את גופה והולכת ומרכינה את ראשה. מסידה את וילון הקילה מדרכה בעלה. ומורידה את הנר מטה מפניה. אל האהבה. היא נרעדת, וטיפה של שעבה נופלת על כנפו של ארוס. ארוס מתעורר בבהלה ובורח אל טירת אפרודיטה.